ראשון. למה זה בדוקה שלך? אתה מוציא את הדגים. Wherever you are, I believe. 1,000 סנטימטרים. תכף הוא יקבל, הם יטרפו אותו. תכף תראה איך הם טורפים אותו. זה הפיתיון, אתה רואה, עכשיו אתה מעביר. הפאלה הייתה לי. שתי הפאלות האלה הלכו. ובתוך הפה של הדג. מה? אחלה רפאלה, עבדה יופי. אני אקנה לך מתנה אחת. לא צריך תקנה לי, מה, אני לא יכול לקנות לבד? תצא אותה עכשיו. תראה תן לי כמה דם יש לו על הבגדים. אתה רוצח אלי? הנה, פה שקט. אל תזוז, תראה שאתה בקור. הנה רואים, את הרתיחה שם מצד שמאל. אור, תעשה להם מדיטציה. זה לא חלמת, אלי, על זה לא חלמת. הנה, משמאל ומימין, מימין יוסי. או, תראו מה שעה 12. 4 מחלות עכשיו. ישר אתה יחיה. תראה איזה מלחמה, בוא'נה, יש שם מלחמה. הנה, אנחנו עוברים מעליהם. שיו. זה לקה ענקית. אנחנו לא בחיים בלקה. הנה, תראה, אנחנו עוברים עליהם. יש לנו 10 שניות פה לתפוס דג. תראה מה הולך שם, אין דברים כאלה. נתפס? יופי, תראה מה הולך שם, אתה קולט? יואו, אין דברים כאלה. טוב, בינתיים תפסנו אחד, וואי וואי. וואי, תראה מה שהולך פה, ערימות. אל תוריד. מה תוריד? כפרה. יעקת שלו פתוח. טוב, זה מלחמה מה שנקרא. רגע, ערימות. יחיאל, זה תפוס. רואים את כל הקפיצות במים? אני אומר למצלמה. אתה רואה את הדג? לא, הוא רחוק. תסובח איתך, יחיאל. לא. ביחד. שמעון, תראה מה הולך פה. כן, אנחנו מחכים. וואי. גיא, אתה רוצה קצת להתחזק לך את הקלאץ' טיפה? איזה חדר? זה להוריד. אז תיזהר אתה, אני משחרר. יאללה, הנה רוצה. תן לי את הלעסוק. תן לי את הלעסוק. ככה אם הם דגים לא יכול. אולי אנחנו עם אותו דג. תן לי את הקצה של הלעסוק. חכי, עצור, תן לי לשים לך את זה על החוץ. גיא, נשים הראש. זהו. גיא, תן לי לשים לך את זה על החוץ, כפר. איך? תן לי את החוץ זה על ידיי, אני אשים לך. אתה תסבך אותו סתם אותי, בשביל מה? לא עשיתי כלום. זהו, יחיאל, סתה עליי, טוב? קח את זה אחורה. אתה צריך לשחרר את הלאסו שלך. שנייה. אבל אתה לא יכול, כי אתה צריך לשחרר את ההבטחה.
אין, ברח הזה. אתה לא מרגיש התנגדות? רגע. תתגלגל, אח שלי. גם אצלי, בסדר. שתי דגים. יאללה, מברוק, אבל באמת בסוף נצא כל אחד עם טונה. לא משנה, עכשיו אנחנו רוצים להעמיס אותם. גם אתה דג וגם הוא דג. אמרתי לך, בצד השמאלי זה בא. למה? למה? אל תיגע בזה. אני לא אוהב שאתה נוגע. אתה סתם נוגע בלי להבין מה אתה מוכן. אבל... בוא נעזור לך יחי. עם היד. מה שתבקש. אתה תביא רק את החוץ. תראה, זה מזל יום כפתור תביא את הדג עם החפלה. זה כחולה, חברים. איזה כחולה? אני קורא לה כחולה, מה? מותר לי לקרוא לה גם לבנה. זה מותר. רגע, מה שתפסת עכשיו הם לא כחולות? תוריד מהירות. לא צריך להוריד. תוריד אותי מהירות. רגע, אל תיגע, אני אביא לך אותה, בסדר? אל תיגע. מחזיק ככה בטבעת, אצבע. יואו, איזה גדולה היא. אני יכול רגע רגע. פה אתה זנב, רגע, יחיל, היא עוד הפעם תברח. אל תרים אותה, אל תרים אני לא אותה. מרים מה אותה. שקורה. בוא'נה, אתם רוצים, תרימו אתם. אני לא יכול ככה. יחיאל, תן לו את העבודה לבד. שחרר לו חוט, יחיאל. אני לא ביקשתי מאף אחד כלום. יחיאל, שחרר לו חוט, בדיוק. שחרר לו חוט, תן לו לעזור ביקשתי לו. מישהו משהו, אז תזרוק אותה עכשיו. יאללה, קח אותו בצד. בן אדם עושה עבודה, תנו לו את המנוחה. אתה יודע שיש לנו עוד דג אחד פה בארסנל, כן? יש עוד אחד בארסנל, לא יודע, לאט לאט. תן לי את הפלייר. תביא לו את הפלייר. ותן לי את הסכין. ותן לי את הסכין גם. שים את הסכין פה. לא, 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 לא. לא, סכין לא. סכין לא. אני רוצה. תן לי את הפלייר, את הסכין. תן לו את הסכין. תנו לו את הסכין, תנו לו. תדלי. בדלי. הוא מפה יכול לצאת? עזוב. רגע, הרגל שלי. יש לנו דג ועוד אחד. שמעון זה פה. זהו, יחיאל, לא, פה שמעון. ברצפה, פה. הנה הסכין פה. לא, פה ברצפה אני ביקשתי. אני לא מגיע, אפי. אל תיגע. זהר, זהר. מה זה, אחד ברח? הנה, ברח לך. אתה צריך הפוך, לא ברח. הפוך אתה צריך מהראש. חבר'ה, עכשיו יברח לי. לא, מהבובה השנייה. מה זה הדבר? תביא דלי. תתנו לי את הדלי. תביא את הדלי, הנה הוא. קח את הסכין מפה. קח את הסכין, תעיף אותו, לא רוצה תדליק פה, את הסכין. בחייאת גיא, תהיו רגועים. אני פה עם דג ביד, בתוך... אתה החיים שלך עם הסכין, פחות טוב, אני לא עם הסכין עכשיו, בסדר. אני עם הסכין. אין בסדר. יא וואלי, איזה חתיכה. אני רוצה עכשיו את הסכין. קח. יאללה. מניאק. זהו, זה ה... ברח לי. לא ברח. תן לו תמונה, ככה, תן לו. יאללה, בטח על הסכין, אדם הוא בטוח! יש פה עוד דג, שלא יברח. רגע, תן לי לעשות אותו. אבל יש פה דג יברח, אחי. תן לו נשיקה. זהו, אתה מרים אותם? תן לו תמונה. מה קורה, שמעון? נתתי לו נשיקה, בוסה. זהר מסכין. יאללה, שמעון. תפוס את זה. כן, יאללה, שמעון. שמעון הבת, נסה לדלג מעל אדם. לא נראה. כן. יאללה, הבא בתור. תעבירו אותו פנימה. יאללה, שמעון. יכול להרים לך אותו ליחיאל, שמעון. רגע, כן. תביא את הדלי השחור. זהר, שמעון. אני לא רואה את החוק. רגע, אני אביא אותו. קח את הצידה רגע, כן? תמלאו לי מים בדלי, תפתרו את הדג, אני לא אשב עליו. אני נותן לך את הדג. יכול להביא לך אותו, שמעון? אני מחכה לו. אין בעיה, רגע, לאט לאט, לא לא, תיגע. אני שם טבעת רק. בסדר. לא לעשות לחץ. איפה התקיס שתהיה טבעת? תסמוך עליו מים. תסתכלו קדימה! כן, תסתכלו קדימה לפנים. עזוב את החוט, שמעון. אני עזבתי אותו, בעיה שלי עזבתי אותו. יש חטיין? כן, נקה את הדם שאני יכול לשבת. אפשר לחשוב שאתה נקי. אל תוצלח לך. לא, אתה צריך לדעת. עזוב לי את החוט אבל, אתה גורע אותי בחוט. לא נגע בהם. אני לא יכול להגיע. חכה, סבלנות, הוא עמוק. הוא בחיפה. הוא למטה. בוא תצלם אותי עם טונה. בוא, יוסי. יוסי, תגיד לו, ככה עושים, תבין, נו. הוא רואה גם. חכה, עזוב את זה. עזוב את הדג.
הוא יראה לך מאיפה הדג משתין. דבר, איזה דבר. רגע, אתה תמשוך. הוא יכול לגלגל לך אותו למעלה, מה? הוא לא מגלגל. מה הוא לא מגלגל? חכה, אתה תעשה קשר, תמשיך לגלגל. תגלגל. אתם עושים פה בלאגן. כן, תמשיך לגלגל, אל תחכה לו. רגע. סע, תן טורים קצת, הוא מתחת למנוע. תעזוב פה את המקל פה, תעזוב! בוא נחפוש בדק, שלא יברח. הוא פה מתחת למנוע. די יותר מהר. הוא לא יהיה מתחת למנוע, הוא בתוך המנוע! אל תצא שום גז! עזוב את החוט כבר! לא נגעתי! מה אתה צועק? זהו, די, תירגעו. אבל לא נגעתי. תירגעו, הנה הדג. אנחנו משחקים! כנס תחת למנוע, מה נעשה, שמעון? די, אתה צועק סתם, אני אומר לך, תתן גז. אבל שאני מחכה... חבר'ה, בואו נתרכז בעיקר, יאללה, בואו נתפוס את הדג וזהו. זה דג לא קטן, זה שחורה, זה לא אלבקור. לא אומר לך כלום. זה שחורה, זה לא אלבקור, אתה לא שם לב. רואים. תיזהר, היא בועטת, היא תמשיך לבעוט, תן לה. אני לא נוגע, כלום. בסדר, אל תיגע, תן לו טיפה גז, יחיאל. תן גז טיפה, יחיאל. היא תפוסה חזק, תן לו טיפה גז, כן. כן. מה, אתה רוצה להיפגע בשביל דג מסריח, מזוין? מה יש לך? אני לא עושה כלום, בוא תצלוש. אנחנו נוציא, אתה יכול לכעוס, מותר לך. אתה חושב שזה משחק, חיים ומוות. בוא שפוק פה מים. זה דג אחר, זה דג חזק ורע. וואלה? מה? זה דג שצריך לעייף אותו. אם לא, הוא לא... יהיה פה בלגן. כן, זה כמו טונה. כן, לדעתך הוא תקוע חזק? כן. מה עשית לי, יחיאל? החלפת לי את הבגדים. אני אביא לך חדשים. מה אתה תביא לי? אני עכשיו צריך ללכת בקניון ככה מלוכלך. עדינה אמרה לי לעשות לה קניות. עדינה עובדים עליי כל הזמן. עדינה, הוא לא מקשיב, עדינה. הוא לא מקשיב, הוא מתלהב. הוא הביא לך 3 דגים גדולים ואחד לסושי במיוחד בסביקי. הנה, יש לך פה דג, שיבוא הדג, אל תדאג. בוא נעשה את אין לי דג. יאללה, זהו, שמעון. לא, אני רוצה להביא לך אותו. אתה לא רוצה. זהו. אתה מה זהו? אתה לא נותן לי. זהו, עייף. בוא נתרכז בעיקר, יאללה. אל תיגע בחוט עד שאני לא משחרר לך את החוט עוד אליך. פעם החוט הזה, פיזי, התחת שלי רצו אותו. זה דג כבד, שמעון, אתה לא מבין, זה לא אלבקור, נשמה שלי. 7 קילו. אבל עזוב את המשקל, עוד פעם הוא נוגע לי בחוט. אני לא נוגע, הוא לא נוגע, תמשיך, תרים. הוא יביא לך אותו. אני לא עושה לו כלום. הוא מכוון. בשביל זה אתה מעסיק פועל יהודי, הוא מתחכם איתך. אני ערבי, תסתום את הפה. ככה זה. שמעון, הוא כמו ערבי. אני בא ערבי להיות. בדיוק. תביא נעמן. תביא לו את הזה. זהר, שלא תיפול. זוזו. לא נתן מלחמה. לא נתן. זה מאוד רגוע. זה לא יוצא לו עכשיו איזה דם, אתה תבין מה זה דם. לא, רק לא ברחת. לא אוהב לראות דם. בוא נדבוק. אתה הדריכה. היום אתה... רגע. זה התצפיתן. אני לא מצליח להשתחרר לעצמי. תן לו זיכוי מהזנב קודם, אחר כך... מברוק קולידיס. זיכוי מהזנב, נשמה שלי, קודם כל.